בואו, אפשר להתחיל. טוב, שבוע טוב לכולנו לטוב. שבוע טוב. אנחנו היינו בשבוע שעבר, דיברנו על בסדר הדרגות, מה עדיף לשמור. אז הדבר האחרון שראינו בגמרא, הגמרא שאלה, מה הדין מת מצווה ומגילה, כן? קריאת מגילה עובד בשביל, מה הדין? דף ג' עמוד ב', דף ג' עמוד ב', ליד התוספות כרך, שאין בו 10 ותנים. מעל, לא? גוף אמר רבי יהושע בן לוי, לא? לא, זה אמרנו. ביי. אבל לפני שזה, היה לנו שאלה שבוע שעבר, שאלו פה, הראיות שבחבורה, הרי יש ידוע שעונן, זאת אומרת, אחד שמת לו מת, פטור מהמצוות ואסור לו לעשות את המצוות. יפה. עכשיו, לא עלינו. עכשיו, יש ירושלמי שאומר למה אסור, יש שתי סיבות. סיבה ראשונה זה בגלל שהוא עסוק באבל שלו. אחרי שהוא תרוב באבל, זאת אומרת, לא מצפים ממנו שהוא, הקדוש ברוך הוא אומר שפטור מהמצוות. למה? כי הוא עכשיו תרוב באבל שלו, לא יכולים לצפות ממנו שהוא יעשה את המצוות. במצוות צריך כוונה, צריך ריכוז, צריך יישוב הדעת, לכן פטור. סיבה שנייה, למה פטור מהמצוות? שהוא צריך להתעסק בקבורת המת. זה שתי הסיבות. עכשיו, מה נפקא מינה בין הטעמים? מה ההבדל בין הטעמים? אם הוא נותן את הקבורה לאנשים, כמו היום, יש חברה קדישא, נכון? הם מטפלים במת. אז לפי זה, לפי הטעם הראשון שאמרנו, שזה מצד שהוא טרוד באבלו, אז עדיין, הוא פטור מהמצוות, כיוון שהוא טרוד באבל שלו. מי מחליט אם הוא טרוד או לא? לא, טרוד הוא טרוד. הוא תמיד טרוד? תמיד טרוד. האדם שזה, כן, הוא טרוד באבל שלו. עכשיו הוא בסערת רגשות, הוא לא ביישוב הדעת, הוא כולו הפוך. אבל הטעם השני... ודאי שהתורה מבקשת מאיתנו להיות עדיין זה, ולא לעשות שריטה, כמו שדיברנו על זה וזה, אבל בגלל שהוא לא מאופס, אז לכן כן... צריך אבל גם וגם, או זה. או, יפה. הטעם השני התבטל, הטעם השני התבטל. זאת אומרת, אם בן אדם נתן את הקבורה לאנשים שיטפלו בזה, אז הוא לא קשור לקבורה. אז לפי הטעם הראשון עדיין שייך, אבל לפי אלה שאומרים, זה מחלוקת, כן? לפי הטעם השני, אז לא שייך. אז לכן אם אנחנו אומרים לפי הטעם השני, הוא חייב במצוות. כי הוא כבר לא טרוד בקבורה. אוקיי. אבל פניו היום, כולם חייבים במצוות. לא, אז הרב עובדיה באמת הוא פוסק, כמו שתי הטעמים, ולחומרה, והוא פטור מהמצוות. אז מה הוא יגיד במקרה הזה? אז גם אם הוא לא עסוק בקבורה, גם אם הוא לא עסוק... עסוקים בקבורה בצורה תקיפה, לראות שאתה... אתה בכל מקרה תהיה עסוק בקבורה, זה לא שייך. למה? למה? כי סתם, דוגמה, יש אנשים שאתה חושב עליהם שאתה רוצה שיגיעו. זה מה שהוא אומר. חברת קדישא וכל האלה, אתה צריך לטפל בהם. הם לא יעשו את העבודה לבד, אתה צריך לשלם להם. שמתלווים לחברת קדישא, קוראים תהילים, שרואים שחלילה לא זורקים. אבל שם ממש בגמרא שזה לטפל בקבורה ממש. זאת אומרת, פעם לא היה כמו היום, היה ודאי חברה קדישא, אבל היו מצבים שבן אדם היה צריך לדאוג לזה. זאת אומרת, אין משהו אחר, הוא ניצב באיזה חום נידח, לא יודע. הרב יש אבא, יש לו 5 ילדים, אבא נפטר 5 ילדים, 2 עסוקים בקבורה שלו, 3 פחות עסוקים, יש כאלה שיותר, ו3. אז עדיין, השתיים עסוקים בקבורה שלו, ו3 פחות עסוקים, יותר קטנים בגיל, יותר מבינים, וזה פחות עסוקים. עדיין הדין וכל אחד ואחד משווה, למרות ש2 באמת עסוקים בקבורה שלו, מבינים עניין, מדברים, משלמים, ו3 פחות יותר לא מבינים. עדיין יש 5... לפי הטעם הזה באמת, אם לא טרודים, אז לא טרודים. אבל בגלל שיש לנו את הטעם השני, שהוא טרוד באבל, וזה כולם טרודים באבל, אז אתה לא יכול להביא את האבל שלו למישהו אחר, הוא לא יכול לעשות למסור את האבל, הוא עכשיו טרוד. לכן, אז פטור מהמצוות. אז מה זה אומר? יפה. 2 אחד מספיק. רגע, אז יש לנו את בגלל שתי הטעמים האלו, לכן בכל מצב פטורים מהמצוות, ולא רק פטורים, אלא אסור לעשות מצוות. הוא רוצה להניח תפילין, הוא רוצה עכשיו, לא יודע מה, ללמוד תורה. אז הוא לא יכול. עכשיו, דרך אגב, הרב אלישיב הוא אחרי שנפטרה לו הבת, הרבה שנים,
מרוב שהוא היה קשור לתורה, אז מיד אחרי השבעה מיד. תפס את הגמרא, המשיך ללמוד כאילו כל קרה שום דבר, הכל רגיל. זה היה אצלם גם הרב עובדיה, צריך להגיד ברכה, הוא בתוך השבעה היה לומד את הלכות אבלות. בעיון. כן, זה היה דבר מפליץ להם. בכל אופן, איפה היינו? זהו. אז הוא אומר, אז שאלתי את הרב אליסף אלמליח על השאלה ששאלת, הוא בעצם שאל שאלה פשוטה. בואו נחזור על השאלה. הרי ראינו בגמרא שלמדנו מנזיר, שמי מה הדין? האם עבודה או... כבוד הבריות. או, לא, שנייה, לפני כבוד הבריות. עבודת בית המקדש, או... קריאת מגילה. לא, מת מצווה. מת מצווה, מה הדין? אז ראינו שמנזיר שפטור, למה? כתוב שם ולאחותו. לאחותו הוא לא נטמע, אבל אחד שמת לא מת, ושמע שמת לא מת, והוא הולך בדרך למול את בנו, או בדרך לשחוט את הפסח. אז פה כתוב שהוא לא יטמע, למה? אסור להיטמע לקרובים שלו, כן? אחד שמת לא מת, אחד מהקרובים, אסור להיטמע, כי אם הוא יטמע, אז הוא לא יכול להקריב את הפסח. קורבן פסח הוא לא יכול להקריב, וחבל, הוא מפספס. ולמה שתי, דרך אגב, למה שתי מצוות טובות שאין להם... כן, למה שתי המקרים האלו דווקא? הזמן שלהם. לא, אבל דווקא בשתי המקרים האלו ראיתי שם אומרים, בגלל ששתיהם שייכים בכרת. כן? גם פסח וגם מילה. אפילו שבן אדם שלא מעל את הבן שלו, הוא לא חייב כרת. מי חייב כרת? אחד שהוא גדל, והוא לא מעול, לא מעלו אותו. והוא לא מעל את עצמו, הוא חייב כרת. אבל אבא, יש לו חיוב, אבל על האבא אין כרת אם הוא לא מעל את הבן שלו. אבל עדיין, כיוון ששייך פה כרת, לכן בשתי המצוות האלה אמרו. אז לכן הוא אומר, אולי לפי הגמרא הזאת, הגמרא הלכה לפי הטעם הזה של תורדים בקבורה. ואם הוא מוסר את זה, אז יש לו אפשרות להתחייב במצוות. ולכן פה מדובר שיש לו קוברים. זאת אומרת, יש לו אנשים שיקברו. למה? רגע, שנייה, למה חייבים לומר שיש לו אנשים שיקברו את הקרוב שלו? כי אם לא, אז הוא גם מת מצווה. באמת מצווה, כן זה. זאת אומרת, הרי אנחנו אומרים, עוד פעם, נחזור ללימוד של הזה, לאחותו הוא לא נטמע, לקרובים הוא לא נטמע, אבל למת מצווה הוא כן נטמע. זאת אומרת, מת מצווה, בן אדם נטמע גם אם הוא הולך למות הבן שלו, והוא עכשיו מתפספס עם לו, או שהוא הולך להקים קורבן פסח, ואם הוא יטמע למת מצווה, אז הוא לא יכול להקים את הקורבן. בכל אופן, מת מצווה זה מעל הכל. מה זה מת מצווה? אחד שאין לו מישהו שיקבור אותו. הוא נמצא עכשיו במדבר, רואה איזה מת וזה, הוא חייב, אם הוא לא יעשה את זה, אף אחד לא ידאג לו. וזה צער, באמת כבוד הבריות, כמו שאמרנו, לכן חייבים לומר שמה שאמרנו שלאחותו הוא לא נטמע, לקרובים שלו לא נטמע, מדובר שיש מישהו שיקבור אותם. כי אם אין, אז גם אין מצווה. אבל עדיין אמרנו שגם אם אין מישהו שיקבור אותו, הוא תראו את המצווה, הוא עדיין פטור ממצווה, אסור לו לקיים מצווה. אבל לפי הצד, הרי יש פה שתי טעמים, לפי הצד. אוקיי, אז לא אומר, הצד הזה זה מסתדר, אבל אם מה יגיד הצד... נכון, הנה חינמי, הצד הזה יגיד שלא, הוא לא... זאת אומרת, הוא לא יכול לעשות את זה. הוא טרוד באבל. הוא טרוד באבל, לא, כן? מה, זה היה בגמרא? לא, זהו, יש הרבה פעמים מחלוקות בין הירושלמי לבבלי, זה בירושלמי הדיברנו. תלמוד ירושלמי, זה מביאים את הטעמים האלה של האבילות. אז בגמרא פה לפי איזה טעם עומדת? חייב לומר שהגמרא פה לומד לפי הטעם של ה... אוקיי, אז עדיין אנחנו מבינים שיש שני טעמים, נכון? או זה או זה. לפי הטעם ההוא לא מסתדר, נכון? אז מה, אז יש פה קשיא. יש פה מחלוקת בין הבבלי לירושלמי, זה לא... לא, עזוב את הבבלי לירושלמי. אני אומר, בבבלי, אתה אומר, אני מעמיד את הגמרא כשיטת מי שאומר שיש מי שיקבור אותו ויש מי שיקבור והוא יכול. אבל אני אומר, אם יש סיבה אחת, כאילו אם יש טעם אחד, כאילו, פשוט לנו שיש עוד טעם, לאו דווקא הירושלמי. נכון, לפי הטעם הזה, זה לא מסתדר, ולכן לפי הטעם השני, שהעניין של ה... שהוא פטור מן המצווה. שהוא פטור מן המצווה, אז זה לא יסתדר פה, ואין הכי נכון? כי יש פה רק משהו אחד. זאת אומרת, הגמרא הזאת לא תסתדר לפי הטעם ההוא. הגמרא לא צריכה להסתדר עם כל הזה. הגמרא מסתדרת עם טעם אחד, בסדר, לא צריכה להסתדר עם הטעם הזה. עדיין אפשר תרוד באבל, לא בקרוב. זה מה שהספקתי רק בשבת וזה. אם יהיה לי עוד משהו, אני בעזרת השם. בסדר, טוב, אחרי זה ראינו, בוא נראה ביחד. באי רבא, שאל רבא, מול תוספות כרך. מקרא מגילה ומת מצווה, היי מנהי ועדיף. מה? לא. כרך למעלה. כרך למעלה, כרך למעלה, כן, יש שתי כרך. למעלה, עליון. משהו כמו איזה 12 שורות. מצווה, תלמוד לומר לאחותו הוא זה? עוד שורת זה, באי רבא.
אתה רואה בעיר רבה? פה, ברוך, תסתכל עליו. שורה אחת קדימה. סבבה, בסדר. אז שואל רב, מה הדין? מקרא מגילה או מת מצווה, היי מנהי עדיף? איזה מהם עדיף? האם מקרא מגילה או מת מצווה? זאת אומרת, יש אפשרות לבן אדם או לקרוא מגילה, או לטפל עכשיו במת מצווה. מה עדיף? הגמרא מסבירה את הצדדים, כן? ראינו את זה בשבוע שעבר. מקרא מגילה עדיף? האם מקרא מגילה עדיף? למה? זה יותר טוב משום פרסום מניסה, יש לו פרסום הנס. או דילמה, או אולי, פרסום הנס זה דבר גדול, שרואים שיש לזה הרבה השלכות. או דילמה, או אולי, מת מצווה עדיף. מת מצווה זה יותר טוב. למה? משום כבוד הבריות. למה? כי יש פה כבוד הבריות שאמרנו שזה דוחה, זה הגמרא תתרץ, הגמרא מתרצת, בתר דבעיה עד הרפשתא. אחרי הקושייה חזר ופשט תירץ את זה, שמת מצווה עדיף. למה מת מצווה עדיף? דאמר אמר, שאמר החכם, גדול כבוד הבריות, שדוחה את לא תעשה שבתורה. אז ראינו שבן אדם שכתוב לא תוכל להתעלם, אסור לבן אדם להתעלם אם הוא רואה איזה עבדה, הוא רואה איזה משהו מישהו איבד, יש לו סימן, אז אסור לו להתעלם, צריך לעשות השבת עבדה. מי מותר לו להתעלם? אמרנו, מי שזקן, זקן תמיד חכם, אז הוא צריך, כתוב והתעלמת. איך והתעלמת? כתוב לא תוכל להתעלם, הרי יש לו תעשה. אתה אומר לא תעשה. הוא אומר לא, כיוון שזה ביזיון בשבילו. בשביל החכם, בשביל הזקן, אז לכן התורה פטרה אותו. אז יש פה משום כבוד הבריות, דחינו, לא תעשה שבתור. יש לא תעשה, זה כמו לא תעשה, כמו כל לא תעשה שיש לנו. בכל אופן, החכמים נתנו כוח לדחות את זה בשביל כבוד הבריות. לכן גם פה אותו דבר. כבוד הבריות זה יותר חשוב מפרסום הנס. זאת אומרת, אם אנחנו עושים עליו במשקל, יש לנו פרסום הנס, הנס מתפרסם של איזה, וקריאת מגילה. בכל אופן, הוא אומר לך, אל תקרא מגילה, לך תטפל באמת מצווה, כי זה כבוד הבריות. הלאה, גופה. מה זה גופה? גופה זה גוף העניין. אנחנו עכשיו חוזרים על מה שראינו למעלה. אתם זוכרים למעלה, בדף ב' עמוד ב', למדנו מדינה ומדינה בעיר בעיר, מה למדנו? כל שסמוך או נראה לעיר, זאת אומרת, יש לנו עיר מוקפת חומה. 1000 מיל אומרים. אם הוא נכלל בתוכו וקוראים בט"ו. יש לנו עיר מוקפת חומה, אז כל מה שסמוך או נראה, אז הוא נכלל בתוכו וקוראים בט"ו. אז עכשיו, אחרי כל מה שראינו הדף הזה, הגמרא גופה חוזרת לשם, עכשיו גוף העניין, בואו נסביר את מה שהיה שם. נראה לי, דיברנו על זה גם, מישהו העיר פה את העניין הזה, שהאם צריך את שתי התנאים או לא? צריך גם שסמוך וגם נראה? לא שלא, מספיק תנאי אחד. אז הנה, זה הגמרא אומרת, באה הגמרא לטפל בזה. גופה אמר רבי יהושע בן לוי, כרך וכל הסמוך לו, מה זה כרך? זה עיר שמוקפת חומה, וכל הסמוך לו וכל הנראה, עמו נידון ככרך. הגמרא מחדשת, תנא, שנינו סמוך, אף על פי שאינו נראה. זאת אומרת, אם הוא סמוך, מה זה סמוך? אמרנו מיל, נכון? זה כמו קילומטר, אולי פחות. אף על פי שאינו נראה אף על פי שאינו סמוך. מספיק אחד מהתנאים, או שהוא סמוך ולא נראה, או נראה שרואים אותו אפילו שהוא לא סמוך. יש מרחק גדול, הוא 5 קילומטר, אבל אני רואה אותו, זה כבר מספיק, הוא נחשב עיר, הוא נחשב מוקף חומה. כך אומרת הגמרא. הגמרא שואלת עכשיו, איך זה יכול להיות? בישלמה, מילא נראה אף על פי שאינו סמוך משכחת לה. מילא אני מבין שאני רואה את זה, אז אפילו שהוא לא סמוך. למה זה פשוט לגמרא? אני אקרא הפוך. בוא הנה, הגמרא מביאה דוגמה. מילא נראה אף על פי שבישלמה, נראה אף על פי שלא סמוך משכחת לה, זה מצוי. אם אני רואה משהו מרחוק, אז אפילו שהוא לא סמוך, אז זה מצוי. בסדר, נראה לי כגון. דוגמה, דיאטווה בראש ההר, שזה יושב בראש ההר. זאת אומרת, העיר שזה נראה, הוא יושב בראש ההר, אז אני רואה אותו מלמטה, אני רואה אותו אפילו שהוא מרחק הרבה יותר ממנו. אבל הפוך, אלא סמוך, אף על פי שלא נראה, איך היא משכחת לה? איך זה יכול להיות שזה סמוך ולא נראה? איך זה יכול להיות? אם אני במקום נמוך, אם אני עכשיו במקום נמוך, וזה גבוה, או שבמקום שאני פחות יכול לראות אותו. איך? אבל אם זה סמוך, ודאי אתה רואה אותו, איך אתה לא? לא, אם אתה בצד אחד של ההר ויש לך מישהו בצד שני. כן, בצד שני מאחור. לא, אבל למה זה פשוט ואדי? כאילו למה זה פשוט הגמרא שהיא אומרת שאת זה כאילו
מצד ההיגיון הפשוט, הגמרא, אני ככה מנסה להבין, מצד ההיגיון הפשוט יותר סברה לומר שאני רואה משהו אפילו שהוא לא סמוך, מאשר שהוא סמוך ולא נראה. אם הוא סמוך אני רואה אותו, אמור להיות לידי, אז איך אני לא רואה אותו? אז הגמרא מתרץ זה כמו שאתם אומרים. אמר רבי ירמיה שיושבת בנחל, זה בדיוק הפוך, כשאתה יושב למעלה, אתה נמצא למעלה, ואני נמצא בנחל, אז אתה לא רואה את זה. לא רואה. הבנתי. צריך להתקדם או לבוא לאיזה נקודה מסוימת. אם יש אבל היא מורפת חומה שהיא בראש ההר. עכשיו היא משקיפה מלמעלה. אז אתה רוצה להגיד לי שכל מה שהיא רואה... כן, ככה כתוב פה. אפילו שזה לא סמוך, כל עוד שזה אני רואה אותה, כן? זה יכול להיות. בית שמש, דוגמה, אם זה היה מוקף חומה, אתה יכול לראות משם עוצפה, חצי מדינה. שאתה יכול לראות הרבה. אבל עכשיו אני יושבים, אני רואה, הוא לא רואה. עכשיו יש לנו ראייה שונה. אחד רואה יותר פחות טוב. שניהם באותו קרוב מגילה עכשיו. אחד רואה, אחד לא רואה. עושים משקפיים. מדברים על 6-6. הגמרא מסתדרת עם אדם של 6-6. כן, טוב. יפה, הלאה. עכשיו הגמרא מגדירה מה זה נקרא מוקף חומה. מה זה נקרא מוקף חומה? איך אנחנו מבינים? סתם. בדרך כלל, מתי מקיפים את החומה? לפני שבונים את העיר או אחרי שבונים את העיר? אחרי. אחרי לדעתי. מה אתה אומר? אחרי. אני חושב. אני לא חושב אחרי. אחרי שבונים את העיר מקיפים אותה. כן. אני רושם אחרי. הגרן אומר אחרי. כמו שבוא לבית. למה? כי אתה לא יודע כמה העיר תהיה. נכון. נכון. אז אומרת הגמרא, אם בנית בית ואחרי זה הקפת את החומה של העיר, זה לא נקרא מוקף חומה. מוקף חומה זה רק שהייתה חומה לפני כן, ואחר כך זה. אז אם זה ככה, קודם כל תקיף את העיר בחומה ורק אז תבנה. אם זה ככה, נכון, אבל הגמרא אומרת את זה, הגמרא זה בלי היגיון, הגמרא אומרת את זה מפסוק. בוא נראה. אמר רבי יהושע בן לוי. לפני רגע אמר רבי יהושע בן לוי לגבי כרך, אז גם על הדרך גם אמר רבי יהושע בן לוי עוד עניין. כרך שישב ולבסוף הוא כף, נידון ככפר. זאת אומרת, אם כרך, עיר שהיא ישבה, ורק אחר כך הקיפו אותה, הוא נידון ככפר. לא קוראים אותו כפר. הוא נידון כמו כפר. מה זה כפר? מקדימים אפילו. לא מגיעים ד', מקדימים, הוא כפר כמו כפר. כפר זה הכי פחות מין. יש לנו כפרים, עיירות וכרכים המוקפים. 3 דרגות, זוכרים? אז הוא אומר כרך פה... הוא מסתם ממוקף? כרך, כן. בדרך כלל פה זה כרכים המוקפים, זה... לאורך כל הדרך פה, כרך זה מוקף. כאילו אין כרך שלא מוקף. הוא רק נידון ככפר, למה להקדים? רק נידון ככפר. נידון ככפר. למה להקדים? נידון ככפר, הוא לא נחשב מוקף חומה. לא, בסדר, שיקוב י"ד. י"ד, אבל אם צריכים להקדים, מקדימים, כמו שאמרנו. כן, אבל במהות שלו לא נקרא כפר. הוא נידון ככפר, הוא לא... אתה מעיר טוב, אתה מעיר טוב. הוא עיר, הוא כרך, והגמרא אומרת. לא. לא, אבל הגמרא אומרת שככפר. הוא כמו כפר. הדין שלו כמו כפר. דינו, אבל בכפר הוא כרך. אם נגיד באמת אין התכנסות, אם הם לא נוסעים לשני וחמישי לעיר הגדולה, אתה צודק. הנה אתה צודק, נכון. תראו בי"ד. לא, הגמרא אומרת, אבל זה הניסוח של הגמרא. כרך שישב, ובסוף הוא כרך. לא, מה זה כרך? זה עיר. רק שהקיפו אותה בסוף. בסדר. יפה. נידונה ככפר. אז למה ככפר? היית אומר, כמו עיר. מה? לא, שלא יחשבו שצריכה לקרוא בט"ו. אז איך יבדילו? טוב, אני שומע, בסדר. שואלת הגמרא, מה הייתה טעמה? מה הטעם? למה? הרי אתם אמרתם שבדרך כלל קודם כל בונים את העיר, ואחרי זה מקיפים. למה אתה אומר? אומרת הגמרא, דכתיב, ואיש כי ימכור בית מושב, עיר חומה. הוא אומר, למה אני קורא דבר שהוא מוקף, עיר שהיא מוקפת? שהוא כף ולבסוף ישב, ולא שישב לבסוף הוא כף. כתוב, ואיש כי ימכור בית מושב, עיר חומה. מה זה בית מושב עיר חומה? בית מושב שיש לו כבר חומה. זה נקרא מוקף. מה זה נקרא מוקף? דווקא כשיש לו כבר חומה, מוקף חומה, ואחרי זה אני בונה את העיר, אז זה נקרא מוקף. אבל אם לא, אז לא. פה מדובר לגבי, יש דין שבזמנם היה, יש את היובל, נכון? אחרי 50 שנה, אדם יכול לגאול את המקום שלו, את השדה שלו, את העיר, את הבית שלו. זאת אומרת, הוא יכול לגאול את זה. ככה היה. בן אדם היה מוכר בית, 50 שנה? אחרי 50 שנה הוא רוצה... משחק חדש. כן, הוא רוצה, הוא משלם על זה כמובן, אבל הוא יכול לגאול את הבית שלו. כל זה היה בשאר הבתים, בשאר... זה לא כמו שמיטה, שזה מאליו קורה? לא, זהו, זה שונה.
אז זה כל זה בעיירות האחרים, אבל בעיר שהיא מוקפת, זה רק שנה. אם אחרי שנה לא גאלת את הבית, זהו, הלך. כן, אז זה שם לגבי שם כתוב. עכשיו, פה יש מחלוקת נראה של תוספות, האם לגבי מגילה גם אומרים את זה או לא? מה זאת אומרת? כל זה אומרים לגבי מוקף חומה לפני או אחרי. כן, מוקף חומה לפני או אחרי, זה הולך גם על מגילה או לא? פה משמע שזה הולך גם על מגילה. כי הוא אמר, דנה כה, לא? כן. נידון כה. נידון כה כבר לעניין, זהו, אז רש"י פה תראה את רש"י, בוא נראה את רש"י, רק שנראה, שישב לבסוף הוא קו, שנתיישב, תחילה, אבל זה בתים, בסוף הוא קו חומה נידון ככפר לעניין בתי ערי חומה, אבל לגבי מגילה הוא אומר לא. בתי ערי חומה זה כאילו... רק לגבי בתי ערי חומה, לעובר, כן. אבל לגבי מגילה, יוצא מרש"י, שאפילו הקפתי אחרי זה נחשב מוקף חומה, אבל לפי תוספות לא. בסדר? רק ככה במאמר מוסגר. לפי תוספות לא, אין הבדל. גם מגילה, גם בתי ערי חומה, אותו דבר. אם זה הוקף, ואחר כך... אז מגילה ד', הוא לפני ד'. אם זה הוקף לפני כן, אז זה ט"ו. ואם זה הוקף אחר כך, זה י"ד. הלאה, ממשיכה גמרא ואומרת, דן רבי יהושע בן לוי כך שאין בו 10 בטלנים, דינון ככפר. הוא אומר, יש עוד תנאי בכרך, עיר גדולה שהיא מוקפת חומה. מבחינת המוקף חומה זה בסדר. בוא נגיד שלפי כל הדעות הוא בנה את העיר, הוא הקיף ואחר כך בנה את העיר, זה בסדר, נכון? אבל חוץ מזה צריך עוד תנאי. איזה תנאי? צריך 10 בטלנים. מה זה 10 בטלנים? שהם בטלים ממלאכתם, בדיוק. מה זה בטלים ממלאכתם? היה מושג כזה שכל העיר מחזיקים את האנשים האלו, כמו אברכים, אבל צריך שיהיה מינימום 10. הם לא עושים כלום. כל אחד יש לו תפקיד בעיר, זה שומר על העיר, זה מניין. אומרים להם בכנסת תמיד שיהיה... בדיוק, בתקן 10 בטלנים. אם אין לו 10 בטלנים, הוא יורד הדרגה שלו לעיר, לכפר. אפילו שהוא מוקף, הכל בסדר, הוא מוקף לפני שבניתי אותו. אבל כיוון שאין בו 10 בטלנים, הוא נחשב... ככה מה אומר? למה אתה לא משתמש במונח בטלנים? קשה כזה. כן, נכון, שלא עוסקים במלאכה. בטלים ממלאכתם, ככה רש"י מסביר. שיהיו מצילים תמיד בבית הכנסת. כאילו מה, מילה אחרת? בטלנים. אז הנה, פה ברוך השם. מילה מזלזלת. בטלנים היו על זה. כאילו עושים פעולה לטובת העיר. נשמע כאילו לא עושים מאוד, זה מה בטלנים? נכון, זה מה שהוא אומר, למה קוראים להם בטלנים? היום בימינו זה נקרא בטלנים שום גרינאי, אבל בטלנים מלאכה... זה אחרי תגיד את השמאלנים, אתה רואה? הגמרות של בטלנים. אבל הנה, תראה מה הגמרא, הוא מביא רש"י שם, מסכת ברכות, כיוון שבא הקדוש ברוך הוא בית הכנסת ולא מצא שם 10, אז כתוב כן, הקדוש ברוך הוא מסיר את שכנתו משם, הקדוש ברוך הוא כתוב, יש קלות על זה. אז הנה, פה ברוך השם, הקהילה פה זכתה לייסד שיעור, אז השכינה נמצאת פה. טוב, אומרת הגמרא, מה יקרה משמעלן? מה בא להשמיע לנו רבי יהושע בן לוי? מה אומר? בוקר שאין בו 10 בטלנים, דון ככפר. מה הוא בא להשמיע? תנינה, הרי למדנו את זה כבר. איזו עיר גדולה, כל שיש בו 10 בטלנים. פחות מכאן, הרי זה כפר. כן? הוא אומר, מה חידשת לי פה? כבר למדנו את זה במקום אחר. מה זה נקרא עיר גדולה? שיש בה 10 בטלנים. אם זה פחות מזה, אין בו 10, יש בו 9, אז זה נקרא ככפר. עיר זה כרך כאילו? לא, כרך זה חומה. כרך זה חומה, פרוז זה עיר. פרוז זה עיר, כרך זה חומה. עיר גדולה, אז פה זה נחשב כרך. כאילו פה איזה עיר גדולה שהיא מוקפת, כן? חייבים לומר שהיא מוקפת. אבל חייב להגיד שעיר גדולה זה כרך. כן, פה חייבים לומר, נכון? איזה עיר גדולה, כל שיש בו 10 בטלנים, נכון? פחות מכאן, הרי זה כפר. אז הגמרא מתרצת, כרך יצטריכי. אף על גב ומיקלי לעלמא, אפילו שבאים הרבה, זאת אומרת, זה כמו עיר גדולה, כמו באר שבע, כן? באר שבע זה המטרופולין של הדרום, נכון? זה עיר הבירה של הדרום. אז שם הגמרא מחדשת שאפילו בעיר כזאת גדולה, שכל היום באים יוצאים. באים מכל העולם יוצאים, ואולי שם הייתי אומר אפילו אין 10 בטלנים קבועים. כיוון שתמיד יהיה שם, כי באים מבחוץ, באים לומדים שם, נגיד עושים שם מסחר, יוצאים, אבל תמיד יהיה שם מחזור של בטלנים, כאילו, של אנשים שלומדים כל הזמן בטלים מלאכתם. אומר בכל אופן זה לא טוב. אם אין 10 קבועים, זה לא נחשב, אפילו שכל הזמן באים. ככה מסבירה הגמרא. לכן את זה הוא חידש פה. רבי יהושע בן לוי חידש שאפילו במצב כזה שעיר גדולה,
צריך. זאת אומרת, עיר, איך אתה רוצה לקרוא לעיר? 10 בטלנים, נכון? עיר שהיא מוקפת. כרך. כן, כרך. אבל אומר, החידוש הוא שאפילו בעיר גדולה שבאים הרבה מכל העולם, ואולי שם לא היה חייב 10 בטלנים קבועים. אפילו שהם קבועים. מה זה אומר אבל? הם באים, חוזרים. מה זה אומר אבל עיר גדולה? כי מה ההבדל בין עיר גדולה לכפר? איך אני מבדיל ביניהם? לא כרך, זה כפר. עיר גדולה, זה מה שאומר, 10 בטלנים. לא, עיר גדולה, 10 בטלנים זה כרך. עכשיו רבי יהושע בן לוי אמרנו. נכון. יופי, אז אני אומר, מה ההבדל בין עיר גדולה, שאין בה 10 בטלנים, לכפר? היא לא עיר גדולה. אין לי עכשיו עיר גדולה. מה ההבדל? כן. מוקף חומה או לא? רק מצד ההיקף חומה. אוקיי. כן? בסדר? עד כאן בסדר? יופי, הלאה, ממשיכים. אמר רבי יהושע בן לוי, כרך שחרב ובסוף ישב. או מה קורה עם כרך? היה חומה? היה חומה, בסוף הפוך. כרך שחרב, ובסוף ישב. מה חרב אבל? זאת אומרת, הוא נחרב, לבסוף ישב. לא זה נבנתה העיר. נידון ככרך. כאילו החומה נשארה בעצם? לא, לא, הרי פה יש מקומות שאין לנו חומה היום, אבל כיוון שזה היה ידוע שמוקף חומה וששוב בנון, מוקף חומה. אף על פי שאין חומה. אף על פי שכרגע אין חומה, כן. מאיפה אנחנו יודעים את זה? עוד שנייה הגמרא תסביר. אומרת הגמרא, כך שחרב לבסוף ישב, נידון ככרך. שואלת הגמרא, מה חרב? מה זה חרב? הנה הם חרבו חומותיו, ישב אין, לא ישב לא. והתניא רבי אליעזר ורבי יוסי אומר, אשר לא חומה, אף על פי שאין לו עכשיו, והיה לו קודם לכן. אלא מה חרב? שחרב מעל 10 בטלנים. אוקיי. הגמרא מסבירה ככה, כרך שחרב ולבסוף ישב. בסוף, זאת אומרת, הוא חזר להתיישב. כן? אז הגמרא מבינה באבא אמינה, זאת אומרת, בהתחלה הגמרא מבינה שדווקא שחרבו חומותיו, ואז עוד הפעם בנו את החומות. אז אומרת הגמרא, מה, יכול להיות דבר כזה? שרק אם ישב אין, לא ישב לא? רק אם חזר לחומה להיות, אז הוא נחשב מוקף, ואם לא, אז לא. אבל איך? כתוב, אשר לא חומה, סביב. כתוב שם לגבי העיקור בית מושב עיר חומה, אשר לא חומה. מה זה אשר לא חומה? אף על פי שאין לו עכשיו, העיקר שהיה לו פעם חומה. אז חייבים לא שזה לא הולך על החומות. כי חומה, אפילו שאין לו, כיוון שפעם היה מוקף חומה, זה נחשב מוקף חומה. יש לו, אין לו, נדון ככרך. בדיוק, אפילו שאין לו. אז מה זה מה שאמר שחרב לבסוף ישב? על מה זה הולך? 10 בטלנים. על 10 בטלנים. זאת אומרת, יש לך 10, פתאום 2 הלכו. אז כרגע מה זה נחשב? כפר, זה אי אפשר לקרוא שם לט"ו. עכשיו, ישב עוד הפעם. אז יש פה הבדל בין 10 בטלנים לחומה. בחומה לא צריך שיהיה כל הזמן. העיקר שהיה לו במות יהושע בן נון זה מספיק. רגע, אז עיירה גדולה, בכל מקרה קוראים לט"ו? כרך שמוקף חומה. מוקף חומה בלי 10 בטלנים. לא, עוד הפעם. חייב פה 2 תנאים. רק מה, חייב פה 2 תנאים. בסדר, בוא נחזור. חייב פה שיהיה חומה במות יהושע בן נון, וחייב שיהיה 10 בטלנים. רק מה ההבדל ביניהם? שחומה לא חייב שיהיה כל הזמן חומה. אפילו שכרגע אין חומה, העיקר היה לו חומה במות יהושע. ויש 10 בטלנים? מספיק, אבל 10 בטלנים חייב כל הזמן. אם אין אחד אפילו, זה בעיה, זה כבר יורד לי. זה יורד לעיר גדולה. כן, זה יורד. אז צריך 2 התנאים. 2 התנאים, גם חומה שהיה לו וגם 10 בטלנים. רק יש הבדל ביניהם, חומה מספיק שהיה לו, העיקר אפילו שאין עכשיו, אבל 10 בטלנים... קבוע כל שנה? 10 בטלנים? כן, בזמן הזמן. כל הזמן. ואם הוא היה הפסקה של חודשיים? הפסקה של חודשיים, אז אין לו כלל, אז כרגע הוא לא כך. הוא אומר יצאו לבין שהוא חוזר. הזמן. זה מה שהגמרא אומרת, שהוא בסוף יתיישב ונחשב מקרא. העיקר שבמגילה הוא יהיה כן, מקרא. בזמן המגילה. כן, זה היה חשוב. רק בזמן המגילה. רק בזמן, בדיוק. זאת אומרת, אז יכולים בזמן המגיע לבוא, להביא את 10 בטלנים. לא, אבל זה לא נקרא קבוע. זה לא נקרא קבוע. כמה זה קבוע? קבוע שהם קבועים, רק מה, הם הולכים עכשיו, בסדר, ירד. קבוע זה, כתוב שסתם אחד ששואל, כן, שוכר בית בחברו, ולא כתב כמה זמן. אז סתם שכירות, 30 יום. זה אולי קביעות, איזה חודש, לא יודע. אבל קביעות מסוימת, שיהיה... בסדר? הלאה. ואמר רבי יהושע בן לוי, לוד ואונו וגיא החרשים מוקפות חומה יהושע בן נון. יש כמה ערים שהם נחשבים מוקפות, אני לא יודע אם זה לוד של היום, אבל ככה כתוב פה, מוקפות חומה, לוד ואונו וגיא החרשים, ככה זה הנקרא המקומות.
אני בראש העמוד ד' עמוד א' למעלה, מוקפות חומה ממות יהושע בן נון נבו. הם נקראים ממות יהושע בן נון. שואלת הגמרא, והנה יהושע בננה? האם יהושע בנה אותם? והאלפאל בננה, כן? אלפאל הוא בנה אותם, דכתיב, בני אלפאל, אלה ומשם, ושהוא בנה את לוד ובנותיה. ככה הפסוק אומר, הפסוק הזה נמצא בדברי הימים. אז זה מישהו אחר בכלל בנה אותם, למה אתה אומר שיהושע בנה אותם? בזמן שלו. הוא היה אחר היה כך. לפניו או אחריו? אלפאל היה לפניו או היה אחריו? אחריו, איך אתה אומר שיהושע? הרי כתוב אלפאל בנה על זה. עכשיו שואלת הגמרא חזרה, ולטעמך, מה, לטעמך, אתה אומר שאלפאל הרי בכלל עשה בנה נס, זה כאילו עוד שאלה, בכלל עשה בנה אותם. דכתיב, ויבן עשה את ערי הבצורות אשר יהודה. בדרך כלל לא קוראים את זה, אבל בואו, מה שכתוב פה בפסוק, ויבן ערי בצורה ביהודה. זאת אומרת, עשה הוא בנה אותם. זאת אומרת, יש לנו פה בלגן. פעם אחת כתוב שיהושע בנה אותם. מה זה יהושע? ממות יהושע, באופן חומה יהושע. פעם אחת כתוב שאלפאל בנה, פעם שלישית כתוב שעשה בנה אותם. תירוץ, אמר רבי אלעזר, הנה מוקפות חומה ממות יהושע בן נון נבו. באמת הם היו מוקפות חומה ממות יהושע בן נון. מי? איזה? לוד, אונו, גיא, חרשים. שלושת הערים האלו היו מוקפות חומה ממות יהושע בן נון. באמת. מה קרה להם? חרו וימי פילגש בגבעה. בימי פילגש בגבעה, עם שבט בנימין שמה, הם נחרבו. הערים האלה נחרבו. מה קרה? ועתה אלפאל בננה. בא אלפאל, חזר בנה אותם. הדו אינפול, אחרי זה חזו. מה זה הדו? חזו. כן, הדו, זה חוזר. הדו אינפול, הם חזרו ליפול. מה זה ליפול? לא לגמרי כנראה. עתה עשה שפצינו. בא עשה ושיפץ אותם. בסדר? אבל באמת הם היו מוקפים חומה, אתם זוכרים, זה כמו התירוצים שראינו למעלה, ששכחו וחזרו והזדו, אותו רעיון פה. באמת זה היה מוקף חומה מאוד יהושע בן נון, ולכן קוראים בט"ו, אבל מה קרה? הם נפלו, החזירו אותם. ולכן זה נקרא שילוב, כאילו הם בנו אותם, אבל באמת הם... אבל גם לפני שלנו קודם, גם אם לא היו בנים אותם, עדיין אם היה שר ותנים. יפה מאוד, מצוין. כן. הלאה, אומרת הגמרא, ממשיכה הגמרא ואומרת, די כנמי, בוא נדייק את זה מהפסוק. מדויק גם, כן? די כנמי, מדויק גם, דכתיב, שכתוב בפסוק, ויאמר ליהודה, נבנה את הערים האלה. בוא נבנה את הערים האלה. מכלל, יוצא מזה, בערים אבו מעיקרא, שהם היו כבר ערים. זאת אומרת, כנראה פעם היו קוראים לערים דווקא שהוא מוקף. מה שהוא לא מוקף הוא לא עיר. אז הוא אומר, יהודה, נבנה את הערים האלה, בוא נבנה את הערים האלו, משמע, שהם היו כבר ערים. אז אתה רואה שכבר הם היו במות יהושע, והם רק בנו את זה ושיפצו את זה. שמע מינה זה סוף העניין, כאילו, תלמד מזה, כן. שמע מינה, תלמד מזה באמת, שהם היו כבר מוקפות חומה ממות יהושע בן נון, והם רק אחרי זה הקימו אותם חזר. הלאה ממשיכה הגמרא ואומרת, למה רבי יהושע בן לוי, נשים חייבות במקרא מגילה. נשים חייבות במקרא מגילה. למה הן חייבות? שאף הן היו באותו הנס. אתם זוכרים איפה יש לנו עוד את העניין הזה? אמרנו את זה בהתחלה. כן, איזה עוד מצווה יש לנו שאף הן היו באותו הנס? חנוכה. ואיפה עוד? קריאת ים סוף. יפה, יציאת מצרים, פסח. הרי למה הם חייבות בפסח? הרי זה מצוות עשה שעשרה, אז מה הם קוראים? בגלל שהם היו גם באותו הנס. יפה. אז אומרת הגמרא, ואמר רבי יהושע בן לוי, פורים שחל להיות בשבת, שואלים ודורשים בעניינו של יום. אם פורים חל להיות בשבת, זאת אומרת י"ד, אז עושים, הרב בא ודורש בעניינו של יום. מדבר על מגילה, מדבר על פורים, על הלכות. הרי יש לנו כל חג וחג, יש עניין לדבר על החג. שואלת הגמרא, מה עירייה פורים? מה זה מה עירייה? למה נקט? למה כתב דווקא פורים? מה נזכר בפורים? מה עירייה פורים? אפילו יום טוב נאמר, כל יום טוב אנחנו יודעים, דתניא, ששנינו, משה תיקן להם לישראל, שיהיו שואלים ודורשים בעניינו של יום. הלכות פסח, בפסח, הלכות בעצרת, הלכות עצרת בעצרת, והלכות חג בחג. מה זה חג? זה סוכות, כן? כל חג כתוב ששואלים ודורשים, צריך לשאול. זה צריך 30 יום לפני החג, כן? במיוחד פסח. כתוב פסח שזה יש הכי הרבה הלכה. יותר מסוכות, יותר מעצרת, משבועות, למה? כי כל העניין של הכלים והמצות, לכן צריך 30 יום. מתי זה 30 יום? פורים. מפורים כבר מתחילים ללמוד את כל פסח.